שלום לכולם, אני אביתר מתלוי ארסלים, arsalim.co.il, והיום אני בעצם אראה לכם איך מרכיבים ארסל ישיבה פשוט. בעצם הארסל מגיע אלינו בתוך הקייס הזה של הארסל, אז נניח אותו רגע בצד, ובואו נעבור לרשימת הפריטים ונראה שיש הכל. אז מה יש לנו? יש לנו שני אסים, אס גדול ואס קטן. יש לנו מנסה קטן לבקבוק או לפלאפון נייד. יש לנו משענת לרגליים. ויש לנו 4 מוטות, כאשר אחד מהם הוא גדול, 2 בינוניים ואחד קטן. והכי חשוב, גוף הארסל. אז עכשיו אנחנו נפתח את גוף הארסל ונראה איך מרכיבים ארסל. כשאנחנו מרכיבים ארסל, אנחנו מתחילים ממוטות הצד. אנחנו משחילים אותם לטבעות שיש פה, בצדדים. אם זה לא מצליח, אז אפשר בהתחלה לפתוח קצת עם האצבעות. הנה הראשון. והחור השני. לאחר שסיימנו את הצד הראשון, נעבור לצד השני. בצד השני עושים בדיוק אותו דבר. מכניסים את המוט לשתי הכוסות. גם, שוב, אפשר להרחיב טיפה את הכוס עם האצבעות. ולשים את המוט. גם בצד השני. לא להיבהל אם לפעמים זה מחליק טיפה החוצה, כי אחרי זה כשאנחנו מתיישבים על הארסל זה מתהדק והקשרים מתחזקים. עכשיו נעביר את הארסל למצב כזה ואני אראה לכם איך אני שם את המוט המרכזי. בעצם אם תסתכלו, מה שנוצר זה שני משולשים משני הצדדים, ועכשיו אני עושה אותה פעולה כמו שעשיתי עם המוטות הבינוניים, אני עושה עם המוט הרחב, הארוך, ואני משחיל לכוסות את המוט. ועכשיו בצד השני. ועכשיו אם נרים את שאריות החוט, החבל, מה שנוצר לנו זה בעצם צורה כזו. אני לוקח את שתי הקצוות שנשארו ועושה אותם ליחידה אחת. לוקח את האס הגדול שהיה לנו בהתחלה, ואני משחיל בהתאם לגובה שאני רוצה את החבלים לתוך האס. אפשר לעשות כל סוג של קשר. אני אישית עושה קשר לולאה פשוט. זה גם בסדר גמור. עדיף לעשות 2 קשרים. ליתר ביטחון. ועכשיו בעצם סיימנו את הבנייה של החלק המרכזי של הארסל, וניתן להניח אותו לתלייה. אז עכשיו אני מניח אותו לתלייה, פשוט כמו שהרכבתי אותו. ורואה שזה בגובה שמתאים למה שרציתי. מה שבעצם נשאר לנו עכשיו זה רק להרכיב את האדום של הרגליים.
אז מה שנשאר, יש לנו מוט, את המוט הקטן, את האדום עצמו, ואת האס הקטנה שהייתה לנו בהתחלה. אז שוב אותו עיקרון, מכניסים את המוט לתוך הכוסות, אחרי שהרחבנו קצת את הכוסות עם האצבעות שלנו. ובצד השני. ובעצם יש לנו את האדום מורכב, ואנחנו משחילים את האס, את החבל לתוך האס. את הגובה אנחנו נמדוד לפי גובה הרגליים של הארסל ששמנו מקודם. אז עולים בשביל לכוון. אפשר בשלב הזה להגיד שמה שאנחנו בעצם יכולים לעשות, אנחנו יכולים לחבר את האדום לשני מקומות. אם אנחנו לא רוצים לשים את האדום במקום נוסף, שיהיה לו בורג נוסף, אנחנו יכולים לחבר אותו לחיבור הראשי של הארסל. אז עכשיו אנחנו יודעים בערך שאנחנו רוצים את האדום של הרגליים בגובה הזה. אנחנו מסמנים לעצמנו את הנקודה עם היד. אז אחרי שסימנו באיזה נקודה אנחנו רוצים את האורך של החבל, מה שנשאר לנו לעשות זה להכניס את החבל לתוך המוט ולקשור בנקודה שאליה רצינו להגיע. אפשר גם כאן קשר כפול ליתר ביטחון. ומחברים את זה אל החיבור שלנו. מה שנשאר עכשיו בעצם, לפני שמתיישבים, מאוד חשוב לא לשכוח את המקום של החיבור של הפלאפון ושל הבקבוק. אז אפשר לקשור את זה גם פה, ליד הארסל. ובתכלס, מה שנשאר זה להתפנן. אז לא לשכוח את החנות שלנו ואת האתר אינטרנט שבו ניתן למצוא אותנו. אנחנו מארסלים תלוי, והאתר אינטרנט שלנו הוא arsalim.co.il. תודה שהייתם איתנו.